שקורים, יש דווקא מי שחושב אחרת, מעצבים בישראל. זה המעמותי, שקודם כל שנקר ממשיכה להוציא בוגרים צעירים ומעצבים צעירים שרק רוצים להיכנס לתחום האופנה. התחום קורס, הם רוצים להיכנס אל הפנימה. בהחלט, אנשים עדיין לומדים את זה, ולמרות הקשיים הם רוצים להיכנס, לא מבטרים. הכנו כתבה מיוחדת, בואי נראה. ממשיכים להילחם באתרי הקניות ברשת. רשת האוניבן הבדיקה שמעסיקה יותר מ-1,000 עובדים. הרשת הזאת נגלה על עבורות של מיליוני שקלים. המשבר בתעשיית האופנה הישראלית הולך ומחריף. בזמן ששוק האופנה הישראלי נמצא במשבר, מחירי השכירות רק הולכים ועולים והקונים עוברים לאינטרנט, יצאנו לבדוק איך נראה דור העתיד של ענף האופנה ואיך הוא נערך כתרגל במחדשה. זה קשה בארץ, קשה להשיג עבודה, אין חשיפה בכלל למעצבים בישראל. עדיין יש לי דיי ג'וב, זה שוק שהוא מאוד תחרותי ומאוד קשה. אין ספק שצריך כוח רצון מאוד רציני. אנשים מחפשים את המיוחד, את מה שנמצא בלימיטד אדישן, רוצים להיות אחרים ושונים. המעצבים והמעצבות החדשות אומנם מודעים לקשיים הרבים בענף האופנה, אך עדיין חולמים להמציא את השוק מחדש. לפני חצי שנה בעצם עזבתי את העבודה שלי ובעצם בחרתי לשלב את שתי העבודות שלי של תכשיטים וקרמיקה. אני הקמתי את מגלה שזה מותג לתיקים עם פסי ציורים שלי. אני באתי בכלל מעולם של הייטק. בשרשרות התחלתי להכין לעצמי, הכנתי עבור עצמי כשחיפשתי אקססור מישהו אחר ושונה ומיוחד רק בשבילי. צריך להבין שהיום אנחנו לא עובדים במשהו שהוא רק חנויות או רק למכור את זה בדוכן. זאת אומרת, חייבים להיכנס על כל הנישות. וכשהתחרות הלב הלקוחות מעולם לא הייתה גדולה יותר ואפילו שחקנים בתיקים מדווחים על ירידה משמעותית במחירות, מפתיע לראות שבכל זאת נפתחים מתחמי אופנה חדשים ולוקחים סיכון גדול. כמובן שחששתי לפתוח מקום חדש בסדר גודל כזה, אבל אני שוחקת במגרש הזה כבר כמה שנים. אנחנו מדברים על סדר גודל של מעל 100,000 שקל. גם כאן צריך להיות יצירתי בשביל לדעת להרים משהו שהוא מרשים בסדרי גודל שהם יכולים להחזיר את עצמם תוך כמה חודשים. כאן אני עושה את הפריצה שלי, כאן אני מציגה את הקולקציה הראשונה שלי. בעצם היא נותנת לי ולשאר המעצבות את האופציה לחשוף את העבודות שלנו. המקום הזה הוא חנות, מתחם חדש שפתחתי, לייפסטייל מרקט, שבו אני מארחת יוצרים ישראלים, יוצרות ישראליות, ונותנת להם ככה איזושהי נקודת זינוק יפה להתחלה. וגם דווקא בתקופה הקשה, כשרשתות גדולות כמו הוניגמן ואחרות תעושות, יש מי שמוצא הזדמנות עסקית במציאות החדשה, הוא פונה לאפיקים חדשים שמוקדשים דווקא למעצבים ולמעצבות. אני חושבת שאנשים דווקא מאוד רעבים לדברים חדשים ויפים, ובזה כן אני רואה הזדמנות, ואני פשוט מתעסקת המון בלהוריד עלויות כדי שזה יצא באותו מחיר כמו באינטרנט, ואז בכלל אין אינטרס לקנות את זה באינטרנט, כי אנחנו מציעים גם חוויה. הם באים לפה, הם מקבלים סטיילינג, מקבלים... בעתיד מבינים שאין פתרונות קסם למשבר בענף האופנה, אך עם קצת יצירתיות והתאמה לעולם הקניות החדש, יש מי שעדיין שואפים לה...